רע"א, דיני קידוש של היין. רע"א. שיבוא לביתו, ימהר לאכול מיד. מה יש למהר כל כך? לכן ימהר. המשנה ברורה, ימהר לאכול, אין לקדש. כדי שיזכור שבת בעת תחילת כניסתו, לכל כמה דמקדימים לננטפי עדיף. וכמה שקידש צריך לאכול מיד, כבר בזמן ראשון ג' בהגעה. אם אינו תאהב לאכול, יכול להמתין לקדש עד שירב, שכבר זכר השבת בפתיחתו בית הכנסת. ועושה בזה המצוות עשה דאורייתא, זה הרמב"ם. לפי הרמב"ם, המצוות עשה דאורייתא, הלוא יש קידוש, אז אנחנו יוצאנו בתפילה. ברוך אתה השם מקדש השבת. וכאן בהמשך הוא ידבר על זה, איך אנחנו עושים קידוש לנשים. האישה גם חייבת מדאורייתא, ואנחנו כבר קידשנו אותה בתפילה. ואנחנו עכשיו דרבנן. קידוש דרעי זה דרבנן. ובו דרבנן ניסו דאורייתא. נראה את זה. ואם אינו תאהב לאכול, כן. מכל מקום נראה איך אדם יהיה בשביל שלום בית, או שיש לו בביתו משרתים או שאר אורחים, בפרט רואה חני, לא יחם בכל גרמי. דקות דהם מוטלים עליו, לא יוכל להקבע בשביל שהוא רוצה לקיים מצווה מן המובחר. הלוא אם יבוא אליו אני, הגיע, אני אומר, תשמע, אני עוד לא רעב. אז כן, הוא, במים לא אוכל, אני עוד לא רעב, אני אעשה מצווה מן המובחר, אני אוכל עוד שעתיים, שיבוא תאבון. תודה רבה. או שיהיה אחר, ואז המשרתים צריכים לנקות את הכלים אחר כך, הם מאחרים לבוא לבית שלהם. הוא צריך לבוא, יש לו שם איזה אישה עובדת, מנקה את הבית, מנת הכלים למחר לשבת. הוא חושב שר שירים וזה, גומר באחד בלילה, היא רק הולכת, מתחילה הרי לעשות קידוש. בבקשה, את האוכל שלך תגמור. אני יודע, חבר'ה, מה שדיברנו. שלח אותה, מה אתה מעכב אותה? היה סיפור, אני חושב שזה רוצה זה או... הוא הולך איתך אצל גויין, צהל משהו. יכול לעשות רבנות, אכל, שתה, הזדרז, סיים את האוכל, עכשיו נשק. הוא אמר שלום עליכם. דילג על שלום עליכם. כל זה אומר, כדי שהמשרתת תוכל לחזור הביתה, הייתה מנה. תחזור הביתה מהר, מה עכשיו אתה... הוא יישב, יעשה שירים, שירות, כל העניינים, והיא מסכנה תתקף. אותו דבר גם אחד מגיע לבורח, הוא עכשיו עושה... זה מסכנה הבורח הזה. אתה מדבר על שהיום, זה לא מסכנה עני, אבל... אדם עני, לא אכל כל היום, בא לאיזה מישהו מתארח אצלו, הוא אכל, סבד, ישן אחד בוקר, צהריים, בא לבית, אין לו כוח לאכול. עכשיו, הוא מסכן הגיע, יש לנו זמן. יש לך זמן, אנחנו שם מתענים עדיין. קיצור, כמו שאמרנו, תחשוב מה קורה עם השני. מיד, ומכל מקום, מה נכון לקרות כאשמה מקודם, אם מסתפק שבדקנת לא קרה בזמנה. אתה אמרה, פרק מלכות שבת, מצוות עשה מן התורה לקדש את יום השבת מדברים, שנאמר זכור את יום השבת לקדשו, כלומר זכרון זכירת שבח וקידוש. ודברי סופרים שתהיה זכירה זו על כוס של יין, חלק גבוה תוספות. ועל היין הוא רק מדי רבנן, וכתב המגן אברהם לפי זה מדאורייתא בקידוש, שאומר בתפילה סגי. תקרא כתיב, זכור את יום השבת לקדשו, והרי זכר אותו. וקידוש מקום סעודה מדי רבנן. כמו שכתב בבית יוסף, זאת אומרת, ואם נגד אברהם ראה את זה מהגמרא יוצא מן התורה בתפילה. על כן, אם ספק להם קידש או לא, אין צריך לחזור לקדש. למה? דצריך הדבר מכולה, כי הוא כבר יצא בתפילה. גם קטן שהגיע לחינוך יכול להוציא לפי זה, אפילו לגדול בקידוש. הוא מגדול להתפלל כבר. למה? כי זה דרבנן בדרבנן. ולמה שהרחיבו את זה הרבה, דעה קיימנן ליל בזמן סמך. סביב דעה למצוא זכות כוונה לצאת בעשיית המצווה. ומסתמה אין מדרך העולם לכוון לצאת את המצוות העשה לזכור בתפילה. דהיינו, שעכשיו אומר, יש לי מצוות לזכור את יום השבת לקדשו, הנה בתפילה, אני זוכר את יום השבת לקדשו, אתה חושב על זה בתפילה? כמה שיש לו יין או פת, ויכול לקדש עליהם אחר כך, ובחר קדים. יותר ויותר שיציע זה מצוות העשה דאורייתא, ושיציע אתה ויהיה לא כוס ושלא מקום מצווה.
ועוד כמה טעמים אחרים שיש לפקפק בזה, כמו שבעד יבואו הלכה, אבל כן יש למנוע מלצאת ידי קידוש על ידי קטן. אפילו אם זה רשמיה לומר עמו מילה במילה, גם נכון למנוע מזה. כי לא שמונח לפניו גם כן פת או יין בעת הקידוש. ודעת, הקידוש של יום טוב הוא מדרבנן, ובכל מקום אין לו כל דין קידוש של שבת. אם יום טוב חל בערב שבת, בין לו לכוס אחד מניחו לשבת, שהוא מן התורה, ויום טוב כזה של הבת. בקיצור, כאן מדברים על כל הנושא הזה של האישה. איך האישה אומרת, איך האישה מקדשת, אם כן התכוונתי לתפילה לקדש את השבת, והיא לא התפללה, אז יש את הפתרונות, או שהיא תתפלל, או שיש כאילו מישהו מגיע הביתה, יגיד לה שבת שלום, שבת שלום, שהיא תענה שבת שלום, דיינו, הכוונה שתזכיר את השבת בפה שלה. לא, יצא דורי תאפה. אז היא יכולה שהיא אחרי את יום השבת. יש כאלה שאומרים שהוא לא יכוון לא לצאת. כן. רק ברוך.